אולי אפשר להגיד ענווה. כמה זה סמאל, השם של הסיטה אחת, כמה זה במספר? 131. כמה זה ענווה? 135. כמה? 131. 131, וסמאל זה 131. כן? רבי עמנואל, אתם מהר. כמה זה סמאל? אני לא יודע. בצרפתית. אין דו תחוה קצה. 131 רבי אברהם. על רבי אברהם אנחנו סומכים. הוא היקי שבחבורה. מה שהוא אומר זה, רבי אברהם בשבילנו הוא היום מהבני עלייה והמיוחדים של המיוחדים. בנפשו קשורה בנפשו. אז ענווה 131. סמך מם, סמאל, זה 131. מה המזמור של דוד המלך 131, רבי אברהם, אתם קוראים תהילים כל יום, כל הספר תהילים, נו. לא גבה ליבי, ולא רמו עיניי, ולא הלכתי בגדולות ונצורות ממני. אומר רבנו אריה הקדוש, שענווה היא הכוח שמכנים את סמאל, ודוד המלך גם בתהילים בפרק 131, שזה כנגד ענווה וסמאל, הוא אומר, לא גבה ליבי, לא רמו עיניי, לא הלכתי לשבור את הכוח של הגאווה על ידי הענווה. כך אומר רבנו חיים ויטל. שמתי שקוראים את המזמור הזה, 131, תכוון על מידת הענווה, שזה שובר את הכוח של הסמכמם, שובר את הכוח של הסמכמם הענווה. לא גבו ליבי ולא רמו עיניי, לא הלכתי לדעות זאת, לא עוד מני.